שלום. אהלן. מה שמך? צבי. צבי מה? צבי אבא של צליל. צבי אבא של צליל. תגיד צבי. כן. איך משפיע עליך יוקר המחיה בארץ? זווה. אין יותר חסכונות. נאכלו כולם. שני ילדים זה דבר מאוד מאוד יקר. שכר דירה זה דבר מאוד מאוד יקר. תקופה של ההריונות שמירת הריון הייתה מאוד מאוד דלה, אז נכנסנו לבורות כלכליים מאוד גדולים. ובאופן כללי, כאילו, להיות מתווך זה עסק די מזעזע בשנה וחצי האחרונות, כי לא נסגרות עסקאות, כי המחירים יקרים מדי. אז קטעים. זה יוקר המחיה. באיזה מדינה, מבחינה כלכלית, אתה רוצה לחיות? הייתי שמח לחיות בישראל, שהכלכלה שלה יותר דומה לניו זילנד או לשוודיה. נראה לי הדבר היותר נכון. כי תכלס פה נחמד, אבל כלכלית יש לנו מה ללמוד.